טוב, אז היוש מה קורה, כמו שאתם רואים, מלא פניות. אתמול הייתי בשופינג ואנחנו נעשה עכשיו עול. סורי על הקול שלי, אני טיפה צרודה, אני גם אנסה לדבר קצת יותר בשקט כדי לשמור על הקול שלי, ויאללה נתחיל. החנות הראשונה 24/7, משם קניתי פריט אחד, וזה את הווסט המושלם הזה. אימא'לה ואבא'לה, הוא יותר קרופ מהווסטים הרגילים שיש לקנות, והוא מושלם ברמות, יושב קצת על הגוף. הדבר הבא זה שתי גופיות מפוקס, תקשיבו, זה היה במחיר מושלם, היה על זה 70%. יש לי כבר גופייה בגזרה הזאת בצבע לבן בבית, אז קניתי באפרסק ובסגול הילך, וזה כאילו הכי בייסיק, אבל גם עם צבע מושלם. טוב, נעבור לפולמבר, קניתי שם 3 פריטים. הראשון זה הדגמח שעליי עכשיו, אני לובשת אותו עכשיו בבית ספר, כי אני